בוא נגיד שלום ליושב ראש הקואליציה בפועל, חבר הכנסת בועז טופורובסקי. שלום, בוקר טוב. שלום אלכס, שלום עטילה, לכם ולכל הצופים. אתה רוצה אולי לחלוק עם חבר הכנסת טופורובסקי את התחושה שלך לגבי אירוע אתמול? אני כן, יריתם יריה מוזרה לתחילת קמפיין. ככה בחטף כזה, אתה יודע, בלי רעשים, בלי חגיגות, בלי דגלים, בלי היידה יאיר, כאילו מה קרה, מה היה חיפזון לפתוח את הקמפיין ככה? אני חושב שעכשיו העם פחות צריך לראות היידה יאיר כמו שאתה הדגשת, ויותר לראות עבודה ושעובדים בשבילו, גם במערכת בחירות, גם תוך כדי תקופת בחירות. בסופו של דבר אנחנו מפלגת השלטון, יאיר לפיד הוא ראש הממשלה, יש הרבה עבודה לעשות, הקמפיין נכפה עלינו פחות או יותר, ואנחנו נדאג לצאת ממנו טובים וחזקים. לא, לא נכפה עליכם, אתם נכשלתם בניהול קואליציה, אז נפלתם. שום דבר לא נכפה עליכם. אם היו לכם 61 עם, מי זה היה? אורבך, זועבי אנד קומפני. זה ניסיון לייצר פה נרטיב שלא קיים, אבל נניח לזה רגע. נפלה לכם הממשלה, אדוני. כן. Simple as that. לכל אותם אנשים שהפילו את הקואליציה, את קואליציית השינוי, כדאי שתבוא ותשאל אותם. אני חושב שהבוחר בסופו של דבר יבוא איתם חשבון, אבל הייתם הקודם על ועדת החקירה על מירון, ועל הניסיון באמת של החרדים למנוע את הקמת ועדת החקירה, מראה מה יקרה עם נתניהו, בן גביר, סמוטריץ', דרי, ושוט יעלו לשלטון. פשוט יעשו עבודה, הם פה גם אומרים את זה, הם לא מסתירים, עבודה שתהפוך את הכנסת ואת הממשלה למקלט לעבריינים, והם יתעסקו בעיקר במה שקורה ואיך הם יצילו את אורם ואת עצמם, וקצת פחות מעניין אותם טובת מדינת ישראל. אנחנו רוצים להראות לאזרחי מדינת ישראל שאנחנו כאן בשביל לעבוד למענם. אז בוא נדבר קצת על התוכן, חבר הכנסת טופורובסקי, של הדברים אתמול של ראש הממשלה לפיד, כי היה כאן שינוי כיוון. אי אפשר להתכחש לזה, אולי קצת הבהיל אתכם שבליכוד הולכים על קמפיין חזק שלפיד רוצה את טיבי איתו, זאת האופציה היחידה שלו לממשלה. אז תסביר לנו מה זה ממשלה לאומית רחבה, כמו שאמר אתמול ראש הממשלה לפיד, הרי ממשלה לאומית רחבה כוללת את הליכוד. לא היה שינוי כיוון. אנחנו מלכתחילה אמרנו שאנחנו לא נקים קואליציה עם הקיצוניים. הקיצוניים זה בשני הצדדים, זה בן גביר וסמוטריץ' בצד אחד, וזה המשותפת בצד אחר. הם לא יהיו חלק מהממשלה. אנחנו נרצה להקים ממשלה רחבה ככל שיותר, עם כל הקשת הפוליטית מסביב למרכז. כמובן נתניהו לא יהיה ראש ממשלה, אבל לא יקיין בממשלתנו. אנחנו רוצים לעשות ממשלה כמו שעכשיו. תראו, אתם יכולים להרכיב את רשימת יש עתיד, אבל אתם לא יכולים רץ על התקשורת. אבל אתם לא יכולים, חבר הכנסת טופורובסקי, להרכיב את רשימת הליכוד. בכל זאת, בנימין נתניהו הוא מנהיג הליכוד. כרגע בסקרים זאת הולכת להיות המפלגה הגדולה ביותר. אתם לא יכולים להכתיב להם. איזי סקרים. הליכוד זאת תהיה המפלגה הגדולה ביותר. נכון, הליכוד תהיה בפער, מה שנקרא. אתם לא יכולים להכתיב מי יעמוד בראש הליכוד. אנחנו בוודאי לא נכתיב את מי יעמוד בראש הליכוד, אבל אם אנחנו נרכיב את הממשלה, ואם אנחנו עוד פעם נרכיב את הקואליציה, אנחנו בהחלט נכתיב את קווי היסוד, ואנחנו נעשה הכל כדי שקווי היסוד יהיו בהתאם לאידיאולוגיה של יש עתיד, שזה ממדינה יהודית, דמוקרטית, ליברלית, חזקה, שפתוחה לכל אזרחיה, עם חופש עיתונות וחופש ביטוי. עכשיו, קואליציה שאנחנו נקים תהיה באמת תלויה בגודל של יש עתיד, עד כמה יש עתיד תהיה גדולה, עד כמה הגוש שלנו יהיה חזק, עד כמה מפלגות יתעלו מעל כל מיני רצונות אישיים ויעשו הכל לטובת הגוש אם צריך להתאחד, התאחדו. אתה פונה פה לשרת התחבורה מאוד מיכאלי שהבוקר אומרת בראיון ידיעות אחרונות, לא יהיה? היא אומרת שזה לא יהיה, אני מקווה שהיא תשנה דעתה, כי בסופו של דבר, בוא נראה מי יבחר במרץ, אבל זהבה גלאון כבר אמרה שפניה לאיחוד עם מפלגת העבודה. אני חושב שבסופו של דבר הם צריכים לעשות מה שנכון גם לשמאל. כמה זה קריטי הדבר הזה ביניכם? וגם לגוש. מר טופורובסקי, כמה זה קריטי החיבור הזה? תראו, חשוב מאוד שכולם יבינו. הבחירות האלה יוכרעו על מנדט לפה ומנדט לשם. אנחנו רואים גם את זה בסופו של דבר בסקרים. אנחנו צריכים שכמה שיותר אנשים שרוצים מדינה
ליברלית, אבל גם דמוקרטית ויהודית וממשלה לאומית, יצביעו לנו ויאמינו בדרך הזו. אז בוא נחדד את זה רגע. אתה אומר, פונה למרב מיכאל, יושבת ראש העבודה, שרת התחבורה, ואומר לה, אם את לא תתעלי מעל הרצונות שלך והשאיפות שלך ותתאחדי עם מרץ, את עלולה להביא את בנימין נתניהו והליכוד לשלטון? אני אומר את זה בהחלט לכולם, לכל מי ששומע אותי, לא רק למרב מיכאלי, לכל הצופים, לכל הבוחרים. זו השאלה. או שתהיה ממשלה ליברלית ויהיה לנו מדינה כמו שאנחנו אוהבים ומכירים, או שתהיה לנו ממשלה משיחית עם בן גביר וסמוטריץ' בתפקידים ביטחוניים ותפקידים כאלה ואחרים, עם מירי רגב כשרת החוץ, עם נתניהו כראש ממשלה שרק פועל בשביל להעביר חוקים שיוציאו אותו ואת כל חבריו שהם בפני בית משפט על דברים שהם עשו כשהמפתח של האחריות הציבורית היה ביד שלהם והם פעלו כנגד האחריות הציבורית. וזה השאלה. וכל מי שחלק במשחק הזה צריך לקבל לך... זה לא שלפני שנה פתאום הבאתם אור גדול והיינו פה במשטר חשוך ושמרני שלא ידענו מה זה ליברליות. גם בוא נשים דברים בפרופורציות, לא? אין לי בעיות לשים דברים בפרופורציות. אני מציע שאל תאמינו לי, תשאלו את סמוטריץ' ובן גביר איזה קואליציה הם רוצים שיהיו. תגיד, אז למה אתם לא מדברים על ממשלת אחדות? למה אתם לא מסירים את החרם מעל נתניהו ואומרים, אוקיי, המציאות היא כזו שכדי לבלום את הקיצוניים האלה שהגיעו כבר ל-13 מנדטים בסקרים, נכון? בן גביר, אנחנו הולכים לממשלת אחדות לאומית רחבה עם מפלגות ציוניות, המפלגות הגדולות יהיו הבסיס לזה, ואחרי זה נרכיב הזה עוד כמה מפלגות, ואז בא לציון גואל. למה לא? למה החרם הרק לא ביביסטי הזה? מה זאת אומרת? רק לא ביבי, רק לא ביבי, זה הקו. אחרי 20 וכמעט 30, יותר אפילו 30 שנה במערכת הפוליטית, גם הרבה אנשים בליכוד מבינים שבנימין נתניהו הוא זה שחוסם. הם לא מבינים כלום, הם מצביעים בי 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 כל עוד הוא עומד בפני משפט, ואנחנו רואים אותו יום אחד בוועדת חקירה, יום אחד במשפט, רואים גם מה קורה במשפט ושומעים את העדויות, כל עוד לא תתקבל הכרעה שתוציא אותו זכאי, הוא לא ראוי לעמוד בראשות ממשלת ישראל, כמו שהנהג שלו, אם היה מואשם בכאלה נושאים, לא היה יכול להיות הנהג שלו. חבר הכנסת טופורובסקי, א', כשאומרים ממשלה לאומית רחבה, אז אי אפשר לא להכליל את הליכוד, נראה לי שזה די ברור, ונתניהו בראשה. לא, אני לא קיבלתי תשובה, אני מצטער. אבל זהו, אני רוצה לשאול, בפעם החמישית, רק לא ביבי עוד פעם? אם האופציה היו בחירות שישיות או ממשלת רוטציה? כשאתם שאלתם אותי בסופו של דבר על רשימה משותפת, אמרתי לכם שהיא לא חלק. נכון, הליכוד הוא בהחלט חלק. הליכוד הוא מפלגה מוערכת שאנחנו מעריכים מאוד וקיבלה הכי הרבה מנדטים בבחירות האחרונות. אני לא יודע מה יקרה בבחירות הבאות. אבל מי שעומד בראש המפלגה הזאת, וגם הרבה בוחרים בליכוד יודעים את זה, זה מישהו שהוא מואשם בשלושה כתבי אישום חמורים. וזה לא הגיוני. זה לא הגיוני. מתפקדים הגדול ביותר. לא אדם אחד בוחר מי שיעמוד בראשה. אנחנו לא נגד בסופו של דבר אנחנו חיים במשטר פרלמנטרי ואנחנו נשתדל לעשות קואליציה רחבה ככל שיותר. בשביל שהליכוד יהיה חלק מהקואליציה, בנימין נתניהו לא יהיה חבר באותה ממשלה. למה הוא לא יהיה חבר באותה ממשלה? מאותה סיבה שכל אחד שיש לו כתבי אישום חמורים לא יכול להיות חבר בממשלה. עכשיו הלקונה בחוק אומרת שלמעט ראש ממשלה. אז אם מישהו רוצה את בנימין נתניהו ראש ממשלה, מוזמן להצביע לליכוד. אבל אם רוצים את יאיר לפיד כראש ממשלה רחבה, ממשלה שתוביל שינוי אמיתי, שתפעל למען האזרחים, תהיה ליברלית, חזקה, לאומית ויהודית, צריכים לבחור ביאיר לפיד. זה הסיפור, וביש עתיד. זה הסיפור שעומד בפנינו, okay. ובמול זה אנחנו עומדים. בסוף, יכול בסוף, להיות שהליכוד בעצמך... יהיה חבר בקואליציה שלנו, אבל לא עם, לא עם בנימין נתניהו. בסוף, כשר, כל עוד. כן. כל עוד לא הוכרע דינו בבית משפט. אוקיי, בסוף, חבר הכנסת טופורובסקי, כמו שאמרת, זאת שיטה פרלמנטרית, מה לעשות, אין פה שיטת בחירות ישירה. ומה שבסופו של דבר ישפיע זה אחוז החסימה ואחוזי ההצבעה. ואני רוצה רגע לחזור, אנחנו רוצים רגע לחזור למה שאמרה שרת התחבורה מרב מיכאלי. היא אומרת, אולי יאיר לפיד צריך לדאוג למרץ. אז איך אתה עונה על הטענה הזאת?
אני לא שמעתי את הרעיון עם, עם מרב מיכאלי, אבל אנחנו נגד הורדת אחוז החסימה. אנחנו היינו מהמפלגות המרכזיות שהעלו את אחוז החסימה עוד ב-2013 או 2014. זה היה חלק מרכזי מהמצע שלנו. אנחנו חושבים שצריכות להיות כמה שפחות מפלגות קטנות. אחרי שאמרנו את זה, צריך לזכור שבשמאל, אנחנו לא חלק מהשמאל, אנחנו חלק מהמרכז, בשמאל יש מספר מפלגות, וכדאי שהם ידאגו גם ליכולת שלהם למקסם את מספר המנדטים שלהם. אנחנו בהחלט נעזור איפה שאפשר, אבל בסופו של דבר זה תלוי בהחלטות של ראשי המפלגות. כי אנחנו לא, מה זאת אומרת? מרץ היא מפלגת שמאל. אנחנו מפלגת מרכז. ההבדל בינינו לבין מפלגות השמאל הוא די גדול בהרבה מאוד תחומים. ההבדל בין העבודה לבין מרץ, בטח העבודה בראשות מרב מיכאלי, למרץ בראשות זהבה גלאון, הוא לא כזה גדול, והם צריכים לעשות את החישוב. אבל עוד פעם, אני לא נכנס. אפילו אני לא נכנס לזה, אני חושב שהם צריכות לנהוג באחריות. כדאי שיבינו עוד פעם, על מה הבחירות עכשיו? כי הצד השני, בשונה מבעבר, אפילו לא מסתיר את הכוונות שלו. איך הם רוצים להרוס את מערכת המשפט? איך הם רוצים שחברי הכנסת יבחרו שופטים? רגע, מה, אתה לא קורא את הקריאות להרגעת הרוחות, לאחדות, ראיתי שופכים אנשים שופכים מוצרי חלב. אתה לא קונה את ההרגעה? אני קורא את הקריאות של ההרגעה שיוצאות ממצודת זאב, אבל אני בהחלט מקשיב למה שאומרים חברי הכנסת, וההיסטוריה לימדה אותנו כשנבחרי ציבור מאיימים לעלות עם D9 על איזשהו בניין, כדאי לקחת אותם ברצינות. יא, טוב, עוד משהו? זהו, נסתפק בזה. תודה, מר טופורובסקי, תודה שדיברת איתנו הבוקר הזה. היידה יאיר. תודה רבה, ואחרי כל זה, תהיו אופטימיים, תהיו אופטימיים. סתם, אני צוחק. לא, תהיו אופטימיים. אורייט, להתראות.